טוב. כל הזמן באים אלינו בוגרים ומבקשים פטור מהאירוע הזה ומהאירוע הזה ומהאירוע שיהיה, אז החלטנו לשים לזה סוף. ומי שכן יקבל פטור זה מי שיגשים את החלום, יעלה על מונית הפטורים ויענה על כל השאלות. ככה נגשים בעצם שני חלומות, את החלום שלי להיות נהג מונית ואת החלום שלכם לקבל פטור. אז יאללה, לדרך. וואי, איזה בנות. בואו, בנות! בואו אליי. אהלן! אומייגאד! אומייגאד! שלום, שלום. ברוכות הבאות למונית הפטורים של קרן הישג. וואו! כן, כן. זה המקום היחיד שאפשר לקבל בו פטור מאירועים של הקרן. איך קוראים לכם? רק מה שמות? דריה. דריה דבי. ודבי. ומה למדתן? אדריכלות. אדריכלות. יפה. לאן אתן רוצות לנסוע, בנות? כיכר רבין. בכיכר רבין. תגידי עוד פעם, כיכר איך? כיכר רבין. רבין, אוקיי. אז המרחק שלנו ליעד הוא 1.5 קילומטר. היום אנחנו שואלים שאלות שרק קשורות לקרן, כי כדי לקבל פטור מהקרן צריך לדעת הכל על הקרן. בואו נתחיל לשאלה הראשונה, זה פטור אחד מאירוע של קרן הישג. בא לי קקי. כמה אופציות יש לי לעשות קקי בבית הישג? אוקיי, קומה נו, ראשונה, נו. 1, 2. קומה מינוס, 1, 2. אני רוצה תשובה במספרים. 3 אצל הבנות, 2, אז 4. רגע, אצל הבנים, אצל הבנים כמה יש אצל הבנים? את יודעת אצל הבנים, לא? לא נכנסתי בג'ים של הבנים. באמת, נו. אני מניחה אותו דבר. 2, קומה ראשונה, כמה יש אצלם במשרדים? וואי, לא יודעת. נגיד עוד 2. עוד מעט יגמרו לך האצבעות, תחליטי, נו. יש עוד קומה? לא, זה בגג 8. 8? זו התשובה? 8 אצלם יש. אסלות. 8. אוקיי, 8. טוב, התשובה היא לא נכונה. שאולי תרדו פה? מה אתן אומרות? לא יורדות. התשובה היא 4. לא, לא יכול להיות כי לא ארבע. ספרת את הסלוט, לא יכול ספרת להיות את ארבע. המקום. ספרת את יש המקום ולא שתיים הסלוט. אתם אומרות לי 0. כמה יש? אני 2 עשיתי בכולם. אצלנו. אוקיי, בסדר, אז בואו נשאל את השאלה הבאה. איך אומרים קרן הישג באנגלית? הישג פונדיישן. תשובה נכונה! יפה מאוד. הגיע הזמן לתת לכם פטור אחד. בבקשה. אבל אני לא רוצה פטור. שאלה הבאה, רוצה לא, להגיד השאלה לך, הבאה אני היא עכשיו על 2 פטורים. מה אמרת, דבי? את לא רוצה מה? אני לא רוצה פטור, אני אנחנו לא רוצה רוצים פטור, אני להגיע. רוצה רוצה להגיע. לחנוכה. מצאנו מישהו שרוצה להגיע לאירוע של חנוכה. אוקיי, בוא נמשיך. מי הבוגר שיזם את קרן הבוגרים של קרן הישג? גדעון? לא, גדעון מגרים. זה אלומני נכון. פרויקט? אלומני פאונדיישן, כן. כן, גדעון רז, כן. בטוח? את רוצה להתקשר? אפשר להתקשר? אפשר להתקשר לחבר טלפוני, בבקשה. למי אתן מתקשרות? לקוסטה. קוסטה, יאללה, קוסטה. קוסטיה? קוסטיה זו דריה מהישג. אנחנו במונית הכסף של הישג וצריכים את עזרתך. שואלים אותנו מי הבוגר. מי הבוגר שיזם את קרן הבוגרים? שאלה טובה. בטח שזו שאלה טובה, קוסטה, זה על 2 פטורים. זה לא היה גדעון שעשה את זה גדעון ממש בעניינים. קוסטה, מהר, קוסטה. לא, בהחלט בוא נגיד, בתוך 3 האפשרויות הוא בהחלט אחד האופציות. אוקיי, אז מה התשובה, בנות? התשובה זה נראה לי גדעון. כי אין לנו... יאללה, שום קוסטה. אחר. ביי כפרה. סידרת לדבי ודריה 2 פטורים לאירועים של קרן הישג. התשובה חיובה. אומייגאד. למה בזבזנו עליו את השיחה? פעם הבאה תסמכו על האינסטינקטים שלכם, בנות, זה לא עובד ככה. אנחנו הגענו ליעד. סך הכל יש לכם 3 פטורים. תחלקו את הפטורים חצי-חצי. מ3 פטורים. את יכולה את 3. נראה לך אירוע שנתי שאני לא אגיע? ביי ביי. יאללה, ביי בנות, להתראות. ביי. ערב טוב! ערב טוב! ערב טוב! יופי. ברוכים הבאים למונית הפטורים. איך הולך שם? פטור משיער גם כן מקבלים במונית הפטורים. כן, אנחנו אחים. זה הליהוק. אחים, בתור אוקיי, אחים. מאוד מבלבל. בואו נתחיל. לאן אתם רוצים לנסוע? בוא ניסע לחיפה. חיפה. 98 קילומטרים מהיעד, חבר'ה. נתחיל בשאלה הראשונה. קרן הישג נמצאת פה בשדרות רוטשילד. על שם איזה ברון קרויה השדרה רוטשילד? ברון רוטשילד. אתם בטוחים, זו שאלה מכשילה, רבותיי. ברון רוטשילד. התשובה היא נכונה! יפה מאוד. קיבלתם פטור, אבל
פטור חד פעמי, מי? בואו תגידו לי מאיפה הפטור. איזה אירוע? פורים. מאירוע פורים, מה, יפה דווקא מאוד. פורים אני הכי אוהב. דווקא בפורים אני מקבלים מכין צ'ק. דוכני אוכל. עזוב. צ'קים כבר נגמר, מקבלים רק צ'ק רגע, בפורים. אתם בוגרים של הקרן, לא? כן, נכון. אז אתם מביאים לנו עכשיו את הצ'קים, זה לא הפוך. בבירות אתם חזקים, נכון? אפשר להגיד. אז יאללה, אז בואו נשאל שאלה פשוטה. כמה מקררים יש בקרן הישג? במטבחון יש אחד. אחד, אוקיי, פשוט נו. לקחנו את הבירות. נכון. אה, ואחד בזה, באיפה שספרייה, 2. האמת שאני הייתי מציע לכם חבר טלפוני. ערב טוב, ערב טוב ומבורך. שלום לחברה הטלפונית שלי. מה קורה? בסדר, בואו נשאל רגע את דימה ואלכס, האם אתם מזהים את הקול של החברה? חנה, שלום! אז אנחנו מתקשרים לחנה בניו יורק, כי דימה ואלכס שואלים שאלה אחת. מה השאלה שלכם, רבותיי? כמה מקררים יש בבית הישג? כמה מקררים של בית הישג? קומת מרתף אחד, אז 6, אחד. נו, קומת כניסה אחד, נו, 2 בקומת משרדים, נו. ועוד אחד מיני בר בגג. 5 מקררים. אני רוצה, האם אתם קונים את החבר הטלפוני הזה? אני קונה. אז מה התשובה, רבותיי? אז 5? 5? טוב, אז חנה, אני מצטער להגיד לך, אבל את הכשלת את החברים שלנו. יש לנו בקומת המרתף 2 מקררים. במשרדים יש לנו. יפה מאוד. זה בסדר, כולם טעו. אז אביב, קיבלת פטור. נראה לי שאני גם כן קיבלתי פטור. אנחנו ממשיכים לשאלה הבאה. השאלה היא נוגעת אליי, רבותיי, אל הנהג שלכם. מה אין לי? 1. ילד 1, קורקינט 1, כלב 1, בן זוג 1. מה אין לך? מה אין לי? אין לך כלב אחד. אין לך, כן. אני רואה שיש לו הרבה כלבים. כן, יאללה, אין לך כלב אחד. אז אתה חושב שיש לי בן זוג. כן? אבל אתה רוצה כמה בני זוג? מה זה, החולצה עשתה לכם את זה? כן, כן. נראה לי שאני... התשובה היא, אין לך כלב אחד. אין לי כלב 1? אין לך כלב אחד. טוב. טעיתם. התשובה היא לא נכונה. התשובה היא לא נכונה. אין לי בן זוג 1. יש לי 2 בני זוג. לא. יש לי אישה. הופה! מי אני רואה פה? ערב טוב. אוי ואבוי. ערב טוב. ברייק אלג. זה בלי עידו רוזנבלום, אז מה אנחנו יכול- נכנסים בכלל בלי עידו? הוא לא שווה, זה... לא שווה, אנחנו נבדוק אם הבוגרים שלנו שווים משהו. עם מי הכבוד? מי דרור. אתה? דרור ו... אירה. לאן אנחנו נוסעים? בוא אוקיי. ניסע לרידינג. יאללה. אנחנו מגיעים לנמל עוד 5 קילומטר. תגידי לי, אירה, מי שר התקשורת? אין לי מושג. אבל סיים תקשורת. אני לא יודעת. הוא גם ראש ממשלה, הוא הכל. מי זה? ביבי נתניהו! השם הישג הוא ראשי תיבות של התר, ישראל, ג'רי ושוורץ. נכון, לא נכון? אוקיי. יאללה, נראה דור. לי הפצה של הדין. לא, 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 לא. לא. לא נכון. אנחנו מהר, לא מה נכון. התשובה? סברה לא נכון? התשובה היא לא נכון. לא נכון. יפה מאוד! אמרתי לך, זה הפצה של הדין. אבל מה אתה כל כך גאה בעצמך? חכה, זה אלה השאלות הקלות. שאלה הבאה, כמה דוברי רוסית יש, ואתה אל תתערב לי עכשיו. כמה דוברי רוסית יש בצוות של קרן הישג? בצוות העובדים של קרן הישג. אלנה רוזה. ורוזה. יפה מאוד! תשובה היא נכונה. ואנחנו עוברים לשאלה הבאה. אני בוגר שהיה בכל הכנסים של קרן הישג. איזה מתנה לא קיבלתי? עציץ של תקווה, להיות שף, כן. זה קיבלתי. אחסן היד, מה זה? אחסן, לאחסן, אחסן היד, מה זה בעברית? אחסן היד, מה זה אומר או לך צעצוע שאני- של סבתא. עוגיות שף? בטוח? מה זה הכנס נייד? דיסק און קי כאילו? נכון? אוקיי, הכי הזוי ששגית מאוד דיסק און קי, כאילו הכי... אז דיסק הם און צריכים קי. משהו עם משמעות, אז כן. הכי הגיוני שדיסק און קי, הכנס נייד לא נתנו. מה זה צעצוע של סבתא? מה זה צעצוע של סבתא? משחק כזה חשיבה בטח, לא? לא, זה לא משחק חשיבה, אבל זה דומה. זה היה בסרט של... זה נשמע לי משהו של משמעות, הם לא כן. ייתנו דיסק כן, און קי. יש בזה הרבה משמעות בצעצוע של סבתא. יופי, תצחק עלינו. אוקיי. לא, הוא יורד עלינו היום. התשובה היא לא נכונה, לצערי הרב. צעצועי סבתא? צעצוע של סבתא. הישג נותנים דיסק און קי, אני בשוק. טוב, יש לנו פרס שנותן פטור מלא
מכל האירועים של קרן הישג. השאלה האחרונה. ואם אתם עונים נכון, אתם עשויים לקבל את הפרס, כי הייתם טובים מאוד. אנחנו נתרום אותו. הגעתם ללמוד במרתף. מי הפרצוף הראשון שאתם רואים? לאן הגענו? ללמוד במרתף. ללמוד. למדת? ללמוד. לא לומדים בתקשורת. לא, אני יודע. מי הפרצוף שתקשור? זה שהיה בשב"כ, איך קוראים לו? אוי, לנואל. ליונן. ליונד. ליאוניד? לא ליאוניד, הוא לא רוסי, הוא צרפתי. אולי הוא עברית. אולי הוא עברית לליאוניד. הוא בלגי ליונד. פדיחה, הייתי איתו בסדנה לפני חצי שעה. לצערי התשובה היא לא נכונה, אבל מאחר שהייתם בכל זאת הטובים ביותר מבין כל הזוגות, הכי טובים מכולם, הכי טובים, הנה הפרס שלכם. אנחנו רוצים לתרום את זה, אנחנו לא רוצים את זה. יאללה, בוא נצא, ביי. ביי. תודה. חצי מהתשובות אני עניתי, היא מסלסלת. את שואלת את השאלות על הישג? חצופנית, אני חצי מהישג אני יודע, יאללה. מה יש פה? שלום שלום! ברוכים הבאים למונית הפטורים של קרן הישג. עם מי הכבוד? מי הנושאים שלי היום? אני יונה. יונתן כהן. תחליטו, יונה או יונתן? יונתן. יונה? אני יונתן. היום אני יונתן. וגם בשחור? אוקיי, בסדר. לאן יונתן רוצים לנסוע? משגב. למשגב. יאללה, ניסע למשגב. אז אנחנו 350 קילומטר מהיעד. רגע, למשגב זה לא ימין? באיזה מוסד בארץ יש הכי הרבה מלגאים של קרן הישג? בינתחומי. לא, אין מצב. אתה בטוח? כן, אני זוכר שכל שנה רייכמן מאוד מתגאה בזה. אתה נשמע ככה שולף מהר מדי. ברור שרייכמן יגיד את זה. טוב שאתה סומך על החבר שלך או שלא? לא, אני סומך עליו. אני סומך עליו וסומך עליו. אוקיי, יש לכם 5 שניות. 1, 2, 3, יאללה, בינתחומי, יאללה, בינתחומי. ירושלים? בינתחומי, נכון! יפה מאוד! מזל שאני סומך על החברים. זכיתם בעוד 2 פטורים מאירועים של קרן הישג. בבקשה. יש כל כך הרבה אירועים? לא, יש הרבה פטורים. אז בואו נעשה איזה תרגולת קטנה. יש פה איזה בירה, לא? אתם יכולים? אתם רוצים לשתות איזה בירה בינתיים ככה בשביל הכיף? כן. מה איתי? כך? לא. אם שותים מה? לא נוהגים. בגלל זה אתם לא נוהגים? באיזה מקצוע מעולם לא עסקו העובדות, אלה שעובדות בקרן הישג, לפני שהם התחילו לעבוד בקרן? האופציה הראשונה, דיילת אוויר. האופציה השנייה, מומחית לגירושין. האופציה השלישית היא ליצנית רפואית. והאופציה הרביעית, עובדת עם גופות באבו כביר. דיילת? בטוח הייתה. כן. אחי, או ליצנית רפואית או גופות, אחי. כן, אני לא יכול... נראה לי שזה האובייס. אני יודע. מי נראית לכם דיילת אצלנו בקרן? שחר יכול להיות. שחר הייתה דיילת. שחר הייתה דיילת בדוק. מי הייתה מומחית לגירושין? לא, גם שחר. גם שחר? כן. אתם רוצים אולי להיעזר? יש אפשרות יש להיעזר? גלגל... אתם רוצים גלגל הצלה, לחתוך, להוריד 2? יאללה, תחתוך ל2. תחתוך ל2, כן. חותך ל2. אחת לא הייתה ליצנית רפואית, ואחת לא עבדה עם גופות באבו כביר. אתה רואה, זה שני קשים אבל. תשובה, אתם מתמזמזים לזה יותר מדי זמן. אני גם ככה זקן. ליצנית רפואית. ליצנית רפואית. הלכנו איתכם על הפוך, על הפוך, על הפוך. ראינו את ה... שאף אחת לא הייתה ליצנית רפואית, או אף אחת לא עבדה עם גופות? אף אחת לא הייתה ליצנית רפואית. יפה מאוד. תשובה נכונה מאוד. יפה מאוד. טוב מאוד. שירה הייתה דיילת אוויר. שחר, מומחית לגירושין. לימור עבדה עם גופות ונהנתה מזה. וליצנית רפואית אני עדיין מחפש. אנחנו נעבור לשאלה הבאה. האם אחד מהמלגאים או הבוגרים של קרן הישג ישב בכלא הסורי? ישב בכלא הסורי? כן, נכון או לא נכון? רגע, ליונל ישב? אם הוא לא, אז אף אחד לא. כן, אם לא ליונל, אז אף אחד. כן, מה התשובה? התשובה היא שלילית. לא. התשובה היא שלילית. טוב חבר'ה, הייתם ממש טובים, אבל בקטע של הגופות פישלתם חבל על הזמן. ביאסתם אותי בקטע הזה, כי אני רציתי לתת לכם את הפרס,
ולא הצלחתי לתת לכם את הפרס, אז עופו לי מהאוטו כבר! טוב, ראיתם, המצב על הפנים. שאלנו ושאלנו, והם לא יודעים שום דבר. אני בכלל לא מבין איך עשו אותם, לא הבוגרים, איך עשו אותם מלגאים. הם לא יודעים מי זה תיאודור הרצל, שבתאי שביט או ליאונל בן עזרי. יאללה, הביתה לשנה הבאה.